בזכותכם אני מעלה היום דמות של מורה מירושלים, דוקטור שליין, שהיה אהוב מאוד על כולנו, היה מורה מחנך ולימד כמה וכמה מקצועות. כשאני לא השתתפתי בשיעורי חקלאות, הרופאים פטרו אותי מזה, אנחנו ישבנו בצד שמה, והוא שאל אותי שאלות ואני עניתי, והוא דיבר איתי על כל העולם, על ספרות, על הכל. אני לא יודעת מה הוא קיבל מן תובנות של ילדה בת 10, 11 או 12. הוא שלח אותי על כל פנים ללמוד לדקלם נכון אצל שחקנית שניהלה את התנובה שברחוב צ'נסלור, רחוב הבריאות בירושלים. אני הלכתי אליה, וביום העצמאות הראשון או השני של מדינת ישראל, עמדתי על כיסא ודקלמתי את מגש הכסף שנתן אלתרמן. לכל המורות, בחור. דוקטור שליין, תודה רבה.